היי רבותיי, ערב טוב לכולם. התבקשתי במיוחד להודות לאלה שבאו מרחוק, במיוחד אלה שבאו מחוץ לארץ כדי להיות כאן בחופה. I've been asked particularly to thank all those who come a long way and especially those who come from abroad in order to be here at this wedding ceremony. גבירותיי ורבותיי, נא לקבל את החתן, את אלי, יחד עם האבות מאיר ויוסף לחופה. שבע, יחד עם האומרות, דינה ומרים לחופה. הקדושין עם ברכות האירוסין. סהרי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אלי, נא להרים את ההנמרה של כלתך. ואימא לתת לגימה גם לבת שם. יש מישהו תחות כאן? ג'ובי! ג'ובי!
יש לי כל מיני פה. עם הכסף הקטר, יש לו גם את הרי את מקודשת לי, בטבעת זו, כדת משה וישראל. מקודשת! בלי מילים, הכלה גם תעניק את הבת לבן זוגה, ואני מוסיף מקודש, הרי להיות מקודשת, להיות מקודש, ולהיות מיועדת, להיות מיועד. זו לזה וזה לזו לבנות חיים טובים יחד כזוג נשוי כדת משה וישראל. מתחילת החופה, החתן והכלה, יחד עם שתי דוד ועד, חתמו על כתובה מודרנית, שוויונית, השבה כתוב בחמישי בשבת, חמישה יום לחודש סיוון שנת 5766, במניין של אמונים כאן בתל אביב יפו, השב במדינת ישראל. אמרי חתן, אלי בן מאיר ודינה, לכלה. הכניסיני תחת כנפך, ואגלה לך את נפשי, אהבתי ואמונותיי, והיה לי לאישה כדת משה בישראל. ואמרה כלה, בת שבע, בת יוסף ומרים לחתן, סימני כחותם על ליבך, ואגלה לך את נפשי, אהבתי ואמונותיי, ויהיה אישי כדת משה בישראל. זו הביט בינינו נבנה את ביתנו המשותף, תוך גילוי לב הדדי, פתיחות, התחשבות ואהבה. נשאב כוח מהחיבור בינינו, נתמוך ביצירה המשותפת והנפרדת של כל אחד מאיתנו למען הגשמת יכולתנו הגופנית, הנפשית והרוחנית. נחלק בינינו את מלאכת החיים כפי יכולתנו בשוויון ברינות מתוך רצון כן. נחנך את ילדינו ברוח הקדמה, אהבת האדם והחי תוך הימנעות מדעות קדומות משנאת חינם. נלמד אותם את יופייה וחוכמתה של היהדות, נכיר להם את ההיסטוריה ומסורת של עמם ותולדות משפחותינו, ונלמד איתם ומהם. יש בנו תקווה שנדע לגבר על ימים קשים, ושנמצא את הכוח להבין ולסלוח, למחול זה לזה למגרעות, החולשות ומצבי הרוח, ולעמוד זה לצד זה, שנדע להקשיב ולהיות רגישים, כדי שנחזק איש את רעהו, ונתחזק באהבתנו, והכל שריר וקיים. בת שבע ואלי, זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. כאשר אתם עומדים מתחת לחופה כזוג נשוי כדת משה בישראל, יחד עם הוריכם, עם אלה שגדלו אתכם, שחינכו אתכם, שהראו לכם את הדרך הנכונה ללכת בה. בשבת קראנו מתחילת במדבר, ספר במדבר בתורה. עם ישראל נמסר כאילו במדבר, ועוד מספר ימים, בעצם מחר, מגיעים להר סיני למתן תורה, מה שנותן להם את המסגרת לחיים. ואתם כשני אנשים שמצאו אחד את השני, ואיזו אהבה אתם כזוג מקרינים, זה פשוט מדהים. שיתלווה אתכם לאורך כל הדרך. עכשיו אתם נמצאים כאילו בהר הסיני שלכם. אתם קיבלתם היום את המסגרת לחיים שלכם. אתם נמצאים על שפת הים, והחיים נמשלים למים. יש מי בור העומדים, יש מי נהר, לפעמים שקטים, לפעמים רוקשים בלתי צפויים, ויש מי באר ששואבים אותם, ואז מגיע הגשם וממלא את הבאר מחדש. שהחיים שלכם יהיו כמו מי הבאר. תשכילו לא רק לשאוב, אלא גם למלא את הבאר מחדש, על מנת לחזק את הקשר ביניכם. אנו תפילה שתשכילו להגשים את דברי הכתובה, איחולים, השאיפות שלכם, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מעשה ידיכם. כן, יהי רצון, ונאמר אמן. אמן. תודה. כוסי רוויה, טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, כתוב במזמור. ולכן גם אנחנו נמלא את הכוס לשבע ברכות,
בתקווה שהכוס המשותפת שלכם בת שבע ואלי תהיה תמיד מלאת שמחה ואהבה כל ימי חייכם. סהברי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצא האדם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצא את האדם בצלמו בצלם דמותיו ניטעו והקים לו ממנו בניין עד היד ברוך אתה אדוני יוצא האדם סוס תסיס ודגל הכרה וקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה ברוך אתה אדוני ושמח ציון בבניה שמח תשמח רעים אהובים כשמחך ירצרך בגן עדן מקדם ברוך אתה אדוני ושמח חתן וחלה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה גילה רינה דצב חברה רבה וחבה ושלום ובריאות מהר אדוני אלוהינו ישמע ביונה וחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה צלו כחנים מחובתם, נרים ממשתה נגינתם ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה אלי תיקח לדימה ועכשיו אתה תיתן גם לבת סובך, לאשתך וכפי שאתם קיבלתם מהוריכם גם אתם תיתנו להם אלה שמשתתפים בשמחתכם רבותיי ורבותיי, אנחנו מגיעים כמובן לחלק האחרון של הטקס של שבירת הכוס. על פי מנהג ישראל ביום שמחתנו שוברים כוס לזכר חורבן בית המקדש, אבל הייתי מרחיב את המשמעות של שבירת הכוס. היום אתם, אלי ובת שבע, משלימים כל אחד את חיי השני. על פי תפיסת המקובלים כן תיקון עולם אישי. אך עם שבירת הכוס בכל זאת אנחנו ערים לעובדה שהעולם שלנו רחוק מלהיות מושלם ואנו תפילה שהשמחה והשלמות שהן מנת חלקכם תהיינה לכל עם ישראל ולעולם כולו. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תשבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אזכרכי,